כן, בואו, טוב, דבר שם נראה כולם. שלום יפה, שלום שיש אור. זה דור מביא, אתה עושה כבר המון זמן לכל מספר. עכשיו, האמת שלפני כמה זמן, אפילו הבחור פה שהיה בהרצאה הקודמת, גם שאל, זו שאלה ששאלתי שאלה, עכשיו, הרבה אנשים שואלים אותי, איפה להתחיל את רוזבק? איפה להתחיל את רוזבק? זה קודם שאני עושה את זה כבר המון שנים, ואני תמיד, כי היום יש תכונן של הקודיניויטי ודברים האלה, והתשובה באמת, תמיד אני, עכשיו אני אומר, התחילו מעכשיו, כן? אבל הדרך הכי טובה להתחיל את רוזבק, זה מהגיליונות האחרונים, כי אין שום טעם וללכת אחורה, ספן, כל המטרה שלו זה להיות קריקטורה של הנוער הישראלי, כן? כמו שהנוער הישראלי משתנה כל הזמן, וזה מה שאני אראה לכם פה עכשיו, אני מקווה, במצגת הזאת, שאני אמצוא, להראות כמה ספן, ספן התחיל ב-1987, כן? ויש לי 93 שנה, ונכון, 94. כן? הייתי בחשבון בו. שנייה, שלוש וחצי. לא, שלוש וחצי. אז אוקיי, יש לך. אוקיי, אוקיי. אוקיי, אוקיי. אז אתה סבן מופיע בעצם, אז בסדר. אז 34 שנה מסתבר, זה כבר לא סיכר, כמו שאומרים. אין פה דבר לראות, אבל כאילו כדי זה עולה. אני לא אשים את פה. אני יכול לראות פה את השינויים בדמויות, כן? עוד יכול לראות כבר כל הזמן הדמויות משתנות. אז בן, לא יש לך כל הזמן, כן? אתם יכולים לראות, למשל, מי שמכיר את זבן, למשל, דיברנו שם בהרצאה הקודמת, דיברתי על הדמות של החנון. שבהתחלה, זבן שיצא, הוא היה מתעסק בכימיה, דברים כאלה, כמו שעשה ארז בהרצאה הקודמת, והיום הוא מתעסק יותר עם מחשבים, האמת שגם פה, גם המציאות כבר לא רלוונטי, כי היום זה הכל סלולרי וכאלה, אחת מדור, יושב על מקלדת כזאת משומשת, בקיצור, זבן, הקטע שלו שהוא קודם כל חייב להשתנות. אוקיי, עכשיו אני אספר קצת על היסטוריה של ספירי, אז זה התחיל. אוקיי, אז הנה, זה אני. כן, אני בכלל, כשאני התחלתי עם ספירי, הייתי אחרי ה... אני, כשיצרתי את דיבור העל הישראלי הראשון, סלממן, כן, ב-1978, זה היה כאילו הקריירה שלי עד אז, זה היה השיא שלי היה בקריירה, וכן, לאט לאט, כן, הייתי בסוף של זה, רציתי לשחזר את ההצלחה של סלממן, זו הייתה הצלחה מאוד מפקפקת, בסך הכל זה היה קומיקס סטרוף, זה היה היום בנורא. זה היה קומיקס גרוע, הייתי בן 15, הוא סתם, ממש לפני הזמן. ניסיתי עוד, ניסיתי להמשיך את עוד דיבורי על. אז כן, ניסיתי עוד, כל מיני, רציתי עוד איזה ספר, ממש גרוע, עדיין לא שולט כל המסקיטה, תסתכלו לי. ניסיתי להוציא עוד ספר שאף יותר גרוע מזבן, מסבא ממנו. ניסיתי בבית גם דברים. אחרי זה הלכתי לצבא, ובצבא כבר רמזו לי, בעצם אני צריך לחזור לתחום של הומור, כן? תחום של הומור. לא הבנתי את הרמיזתיים, כן? זה גם עשיתי בצבא, שם אותי באיזה משרד, והייתי עושה להם דברים כאלה, הייתי משטרה צבאית, כן? הייתי עושה כאילו משעשעים. וזה בעצם היה המשך שאני באמת לא ילד, אני גם התחלתי בעצם לעשות קומיקס מצחיק, לא לעשות דיבורי על. כשבאתי להתקבל לבצלאל, זה היה ככה הגשתי כבודות שלי. כן? עשיתי, ציירתי את עצמי, עשיתי איזה קומיקס מצחיק. וכל הזמן, הקטע של הקומיקס המצחיק, רדף לי. ומה שקרה, כמו שהייתי בבצלאל, אז ניגשו אליי מעריב לנוער, כן? היה לי שותף בחדר שהיה, היה לו שנים מעריב לנוער, הוא אמרו לי, מעריב לנוער מחפשים קומיקס. כן, אחרי המון שנים, לא היית רוצה לעשות. אז אמרתי, אוקיי, אמנם אני רוצה לדבורי העל, אבל אני אעשה, הלכתי וחזרתי אחורה לראות איזה קומיקס מגמור אני מכיר, ואני שייתי במעריב לנוער, הארצ'י, אני מקווה שאתם מכירים אותו, קומיקס חורצ'יק בן 16 ותעליבם, אבל הבעיה בקומיקס הזה בעיקר שלא היה לו שום קשר לא למציאות בארץ וגם הייתי לא למציאות באף מקום. וכל שם כזה חמוד ונחמד וזה ופה ושם. היום אתם מכירים את הארצ'י יותר בסדרה ריברדיי. ריברדיי הוא בעצם דמות כזה אפל לארצ'י. עוד פעם שאהב בקומיקס אסטר, שמאוד משמעי כשהגיע לסדרה מציאות שלו ושמעי שתמצא קומיקס כזה. ההומור שלי היה מאוד מושפע מ-Mad Magazine, כן, זה השורשים שלי, מגזין, שאומר כאילו אפשר לצחוק על הכל. עוד קומיקס שפחות מוכר וגם מאוד השפיע עליה זה דונסברי, קומיקס אמריקאי, קומיקס אמריקאי. מה שטוב בדונסברי שהוא נמשך המון זמן. זה קומיקס שקיים בשנות ה-70, ופה מה שקורה, הדמויות מתבגרות. מי שמכיר את הקומיקס הזה, יכול לעקוב אחרי הדמויות האלה ולראות כאילו מתבגרות עם השנים, נולדות מילדים, מתים, כן, אבל גם הקומיקס הזה ממשיך, אבל לא באותו נדירות,
אבל זה קום סטריף, וכל יום בעיתון, בעיתון אמריקה, ופעם בשבוע סטריף צימוני. כאן בתור ילד הייתי, עוד פעם, היה גם הסגנון שלי מאוד מושפע מדיסני ומפופאי. פופאי זה היה חוברת הקומיקס הישראלית, זה היה מתורגם כמובן, שהייתה בארץ עוד ה-70, וכאילו מאוד מאוד מושפע ממנה. אחד הדרכים שלי לא לקבל מכות בכיתה, זה היה שאני מציע לאנשים מפופאי. זה היה זה, ככה הייתי גם נראה שזה בכיתה. אוקיי? עכשיו, בשנת 87, זה העיתון, וכן, רואים, יש פה את התאריך. 18 באוגוסט, זה קטנה 17 באוגוסט, 87 זה היה העיתון הראשון שיצא לו ספק. זה באמת היה נורא קשה, ונורא קשה להוציא, לקבל, כן? לקבל סוף סוף אישור לפרסם את המדור הזה. המדור הזה, זה המדור הראשון של ספק שהתפרסם אי פעם, ב-1987, והמדור הזה, גם לא אני כתבתי אותו, כתבה אותו זה אשתי, עומד בחוץ, עכשיו הוא מוכר את העיתון, כן? הוא מוכר את העיתון בעיתון ספק. וזה כן, זה הסיפור הראשון של ספק, שפה אתם רואים, כאן נגע לא קראו גל. שזה הדבר הכי בודד, לא זה הקטע הזה של הצמה. הצמה הזאת, זה היה להיט מטורף, ב-1987, כן? זה היה להיט, זה כל הילדים עלו עם זה, עם הדבר הזה, עם הצמה. כן, אתם רואים פה? וזה באמת בהתחלה, אתם רואים גם פה, סיירתי בטכניקה, היה מאוד בעיות עם הטכניקה, נלכו לי עצמם, כאילו הרבה דברים למדתי תוך כדי הליכה. תוך כדי קבוצה, אני פה בצביעה, פה היה כאילו תוך כדי. וכן, הקטע של זבנדים, אתה אומר גם הדמות, הייצוב של הדמויות. רואים, היחסים אפילו בין הראש ובין הגוף. הקטע של זבנדים, אתה אומר פה, הגיל שלהם לא היה סגור. בסוף אחד, הגוף שלו היה, כאן פתאום נראה כמו איזה ילד. באמת, עשיתי את זה ממש תוך כדי ריצה למדתי איך לעשות את הכל מזה. אותה טכנית עכשיו לשפר, הקטע של זה, הטושים האלה, שזה היה אחד המהפכים הגדולים שלי בקריירה, זה הטושים האלה, ואחרי שגיליתי אותם, אז הצלחתי לעשות צביעה קצת יותר מתוחכמת, כן? מאשר מה שראיתי קודם, שהצבעים ימלכו וכל זה. הטושים האלה עד היום אנשים אוהבים לצייר איתם, גם אני בחוץ, יש טושים כאלה, והסימוש היחידי שלי בהם, זה עכשיו שמי שעושה מנוי לעיתון בחוץ, ומצייר לטוש וצובע קצת עם הטושים האלה, אבל הטושים האלה, היתרון הגדול שלהם, א', שזה המון מגוון גדול מאוד של צבעים, הם צובעים חלק, ו... אבל א', הם נורא יקרים, והם נורא מסריחים. מסריחים גדולים. החדר שלי היה ממש מסריח יותר מאשר, כן, ממש היה הכל כזבר, בסיס קורי, במקום מים, אוקיי? אחרי זה יצא הספר הראשון. עכשיו באמת, אתם רואים פה, הקטע בזמן זה באמת היה ליצור סטריאוטיפ. זה בעצם הרעיון, למצוא סטריאוטיפים, ארכיטיפים של הנוער הישראלי, אוקיי? הנוער הישראלי. אז פיסלתי את זה לכל מיני אנשים שאני מכיר, אנשים שהיו מסביבתי הטבעית, אז תמיד, אז זה היה שנות 90, כן, שנות 90 התחלה, זה ממש שנות 90, פוסט השאר למערים בנוער, ופה השאר לראות, כן, יש את השמן, אז יש את הסנוב, כן? סנוב, שזה לא יודע כמה היום פה מתמסק כזה, שזה אותו אחד שאני גדלתי במעוז אביב. ומעוז אביב נמצאת בשתי שכונות, בין מעוז אפקה ותל ברוך, ששם גרו כל הסנובים, וצד שני אדר יוסף, ששם בזמנו, היום אז היום זה שכונה לגמרי של גנטריפיקציה מוחלטת, אבל אז היה באמת שכונה די קשה, אז אנחנו באמצע, אז אני סבלתי גם מהארסים וגם מהסנובים, שניהם מזה, אז היה לי ככה נקודת מבט טובה. כאילו כמובן אז התחילה גם האופנה של החבר שלי, בזמן שהתחלתי את זה, שאני לא היה, התחילו לדוגמניות ב-15, אז מה היה? כן? שהיום ציון כזה, דרך אגב, למשל שאני עושה לעשות בבתי ספר, היום אני כבר לא יכול לראות את הפוסטר הזה כבר אפילו. בגלל האישית בגיליה. ממש מטורף, מה שקורה היום. עכשיו, ג'ינג'י החרמה, שזו הדמות הכי בעייתית, כן? שזה בשנות 90 עבד חופשי, כל סוג מה שאני רוצה. היום אין דמות הזאת גם במסורסת. סיגל, שהיא תמיד הייתה פמיניסטית, והייתה בעד, כן? מאוד דמות מאוד חזקה כזו, ויש אחד מכן, יוסף, יוסף עד אשר, שזה הסוג הכי סטריאוטיפי ככה של בחורה, שככה דואגת את הגבר שלה והכל, והוא כזה סופר גברי מקנא לה נורא, כל מיני שהוא כל הזמן כועס על ג'ינג'י שהוא מציג לה, כל מיני דברים שהיום בחיים אתה לא יכול לעשות. ואחנון, כן, אחנון של בהתחלה, פה היום, באמת אז הוא היה ממש כזה מצד מסכן, דווקא הוא השתפר לו המעמד החברתי מאוד,
כן, תראו באמת, אנחנו היום עושים הרבה עניין. א', יש לנו הרבה, יש לנו הרבה, לא תכף אני רוצה לדבר עליהם. אוקיי, הספר השני. אחרי זה התחלתי להוציא את הספרים, את היומנים, זה היה באמת הצלחה מאוד גדולה, ככה על ההתחלה באופן מאוד, הנה, האמת שזה מוזר. זה עשיתי את הציור הזה, עשיתי לו מחווה בעטיפה של העיתון, העיתון של ספטמבר. עשיתי לו מחווה עם המדיוזה הזאת, אפשר להסתכל. זה התחיל כל הקטע של היומנים. הנה, זה ציור גם שלא הייתי יכול לדעת לעשות היום, היומן נימן ספן, כן? והיומן לתלמיד, היום אין מצב, כן, סתם אפילו לצייר את הדבר הזה, כבר אין. וזה כבר אומר, אין מה לקרוא את עצמנו בשנים, פשוט לא יהיה רלוונטי, לא יהיה זה. כן, אני פה למשל גם כן דברים כאלה, כן, ארום סרוויס, או ארוחת ילדים, כל מיני מסכם לי, בואו נראה מה עוד יש פה, למה זה זה. זה מותג שלא הלך, זה לוח שנה של ספק. זאת אומרת, זה היה שנה אחת וזהו. זה היה איזה הצלחה מסחרת. כן, המשכתי היום על נסבן, הייתי, הנה, עכשיו פה, זה מישהו זוכר מזה? סוף חיה. אה, יפה, באמת. מישהו זוכר? איזה כיף. אוקיי? אז זה מה שהייתי מקדיש לו, עשיתי עליו קומוס שלם. כן, הייתי... הנה הספרים, כן, הספרים. עכשיו, זה למשל ספר גם כדי שלא הייתי יכול... תראי, ג'ינג'י למשל, מה שכן השתנה אצלו, זה היה תסרוק, כן? עם הזמן, בהתחלה הוא היה תסרוק כזאת של מקריאה כזאת, אבל עם הזמן גם כן, הייתי צריך קצת להתקן את זה, בייחוד גם שזה לא היה אף אחד לא הולך ככה, עשיתי לו את הקומו הזה, והוספתי לו גם כן דבר אחד שני, זה היה העגיל, העגיל במרוז, כן? זה סבן אישי, אוקיי, עכשיו מה שהיה לי אחד הדברים שהייתי צריך לעשות, בגלל שהייתה לי בעיה כל הזמן מספן, שבעצם מיועד היה לבני נוער, כן? גם מיועד לבני נוער, היום פחות, כן? היום הוא מיועד לכל המשפחה, כמו שקוראים, אבל אז הוא מיועד לבני נוער, זה מה שיצרתי את כל הפאקלים האלה עם ההורים, שהייתי כיתה א', אמא הייתה רואה, יומן נחמד עם ציורים, הייתה קונה, בסוף זה יומן סבן. ובגלל זה יצרתי נקודה שלנו שקוראים לו סבן גדול, שזה אותו דבר כמו סבן, אותם מיליון, רק שבמקום שהם מבוגרים עם ילדים בני עשר, זאתו, או אפילו פחות, בשמונה, שש. והם אותם נושאים, כן, ככה, עם דרכתו של הילדים בישראל. זה דווקא היה אליבי נחמד. עד היום אני מנסה לעשות את הדבר הזה, אבל לא תמיד אני, בגלל עיתון הוא פורמט יותר קטן, אז אני לא תמיד מצליח להכניס בעיתון את כל הסדרות שלי. זה, אוקיי. עכשיו, מה שקרה פה, אני מראה לך את הדברים האלה, מה שמיוחד בהם, שאני הייתי נסעתי לשנתיים שליחות עם אשתי, נסענו לאמריקה. עכשיו, אמריקה היה דבר נפלא. מה היה כדי לגור באמריקה? כי בזמן שאני הייתי ער, אז כל מי שרצה יכול היה להתקשר ולעצבן אותי, ישן. מה שנתן לי שקט נפשי כל היום יכולתי לעבוד בשקט, בלי לקבל טלפונים מעצבנים, כלום. ולכן, באותה תקופה בחוץ לארץ ישבתי ועבדתי ועשיתי את הקומיסים הכי הכי מושקעים מבחינת ציור, כן? זה היה... אתם מכירים את זה, בבחינת הציור המושקע והממש עבדתי על זה מאוד מאוד מפורש. גם לוטרה. גם לוטרה, נכון. גם לוטרה עשיתי כשהייתי שם, נכון? היו עוד דפים כאלה שהצפן, רק היום בתקופה הזאת. כן, היית יכול לראות רגלמים שלנו לשבת בבית, לשקט. זה היה פשוט נפלא, נכון, גם לוטרה. ובאותה זמן גם ניסינו להוציא קלפים של צפן. קלפים של צפן. פה אתם יכולים לראות שגל, באזור צפן 4, אתם רואים, פופ-אפ, נעלם לו העצמה, כן? העצמה נעלמה, כן? זה הדבר, זה היה דבר מאוד חשוב. זה היה נורא דרמטי בזמנו, שהעליתי לו את העצמה, אבל לא הייתה פשוט גרמה, לא הייתה פשוט גרמה, היא פשוט, כן, פשוט. אף אחד לא הלך עם זה עם העצמה הזאת, העצמה הזאת הייתה דבר של, גם לא רלוונטי ולא אקטואלי. אז הייתי צריך להוריד את זה, כן? זה ככה, זה חייב לי, חייב לי לזרור לו בזמן, אחרי אותו לא שורד. זה מכל הקטע של הדבר הזה. אוקיי, נעבור לאן. הנה פה זה ספק 8, זה גם כדורי מעטיפה שעשיתי בסן פרנסיסקו, לא מישהו מאוד מאוד מושקע. שמונה בידי פשוט ליגה עולם. הנה זה עוד פעם הסדרה של ספק אישי. אחרי זה הגיע באמת הנעשה בזמן לזהב, במיטב של 10 השנים הראשונות. עכשיו הנה זה למשל דבר שלא נשאר לנו שום דבר, אני רואה שזה עטיפה של פתאום מעריך לנוער. פשוט אין, היום היו קוראים לי חתיכה במשטרה על העטיפה הזאת, אני חושב, משהו כזה. פשוט צאתי בא, עשינו באמת קומיקס שהוא חצי ציור, חצי ציור, עשינו קומיקס שלם כזה, זה היה לכבוד ה-10 שנים לזבנג, וכן, היום אין כבר לא השני. זו תקופה לזבנג, באמת, שהייתה מאוד מאוד מוזרות. שימו לב, החבר'ה של זבנג, זה הסדרת טלוויזיה, מי שלא מכיר את הסדרת טלוויזיה,
בניינטיז של ספיין, ומי שלא מכיר, עכשיו מה שמדהים פה, אתם רואים איפה זה מופיע, החבר'ה של ספיין, איפה מופיעים ראש אחד ופנייפוס. זה עיתונים ששרים ידיעות אחרונות. ידיעות אחרונות, שזה הוגיע מספר אחד של מעריב, וספיין כל זה מופיע מעריב לנוער. עכשיו, הנה, הסדרת טלוויזיה, הרבה שואלים אותי עליה, ואני יכול להגיד לכם שלא היה כמעט שום דבר, שום מעורבות בסדרה, קצת אולי בעיוק, אבל היחידי שיצא מהסדרה הזאת ממש כוכב, זה כמובן ניר רוזנברג, עם פאולה וליאון, ואני נורא אהבתי גם את ליאון בסדרה, בגלל שהוא היה, הוא הגיע למגלי צה"ל, הוא בכלל לא שחקן, אז הוא תמיד שיחק, הוא לא ידע לשחק, זה היה יתרון ענק, כי כל האחרים ניסו נורא להגזים את המשחק שלהם, בגלל שהם רצו לפרצות על זה שזה לא היה מצוייר. וליאון סתם, ליאון בא, עשה להעביר את היום. זה יצא דבר טוב, קצת דבר מצחיק, אני נורא אהבתי את ליאון בסדרה. וזהו, המעורבות שלי הייתה אפסית, למרות שהיה סעיף בחוזה שאמר שאני צריך לקרוא את הסרטים לפני ה... ואז הייתי מקבל פקס, והייתי קורא את הסרט, והייתי אומר, וואי, לא הבנתי את הדמות בכלל, זה בכלל לא ככה, והייתי מתקשר אליהם, אז אומרים, מצטרף וצילמנו את זה. בזמן הזה, אתם יודעים איזה מהירות הם עבדו? בזמן שאני קראתי את הפקס, הם צילמו את זה, זה היה פשוט מדהים. אז זהו, אז ככה, אבל יש אפשר לבוא לסדרה שלו כמה פרקים נחמדים, גם כן, נורא דק. אם תראו את הסדרה היום, תרגישו ממש, זה לא מעכשיו, אתם חושבים שזה מה-90s, גם חוץ מהנושאים והכל, גם בעצם האווירה, הכל, השפה, הציור, הצבעים, נורא נורא מוזרים מה-90s, אבל מה שכן, באותה תקופה, כאילו הייתה, העסק היה שזה מוותר על הסדרה במשך 5 שנים, ואז הם ניסו לעשות לנו מרצ'נדייזינג, היה תחתונים, היה גרביים, היה סדינים, היה ארטיק, היה מיליון דברים, אבל מה הם לא הצליחו להחזיר? בגלל זה היה רק 2 עונות של הסדרה, כי בסופו של דבר הם לא הצליחו לעשות את זה. עוד וריאציה נחמדה של ספיין זה היה הדבר הזה, שזה פעם שעשיתי במילואים במחנה, כן, במילואים במחנה, כן, הייתי בקצין חינוך במילואים, אז הלכו אותי לעשות במחנה קומיקס, במשך שנה עשיתי קומיקס של ספיין, כן, ספיין, לא בספיין, שאני מגיע פשוט בצבא, לא אמרה לך לעשות את זה. אל תראו מי שאתה קדימה. מה? אני עובד המילה שלך עם קדימה. כן. כן, אבל אני מצדיע אם אתה לא יכולה. שזה גם קלאסי. זה גם קלאסי. אז הספר הזה גם, כי הספר הזה יצא, מה אפשר להשיג אותו, כאילו, במודן, כשאנחנו רוצים. הספר הזה לא מוצלח, כי פה ממש נזהרתי, כן, לדחוף את זה. לצה"ל, זה היה הומור של צה"ל. זה בשנת 2000, כן, ספיין תש"ס, עשיתי את זה. אוקיי, עכשיו פה בשנת 2000, בשנת 2000 זה דבר שאני רואה עכשיו, בשנת 2000, אני לא יודע אם אתם זוכרים, היה תקופה באמת של אולטימייט ספיידרמן, התחיל לצאת. זאת אומרת, הסדרה אולטימייט ספיידרמן, שזה כאילו התחיל את ספיידרמן מההתחלה. כאילו, אמרו, אוקיי, מעכשיו תחיל מההתחלה. אז זה הקליט לי את הדמיון. אוקיי, אולי אני פעם אחת אעשה, באמת שאני אעשה כאילו ספיידרמן מתחיל אותו היום, לא ב-87. ואני אעצר את הדמויות מחדש. ואז באמת, כמו אתם רואים עכשיו, הדברים האלה סרקתי ממחברת שהייתה לי. הייתי מחברת כזאת, תקופה קשה כזאת, ספר סקיצות יפה, והלכתי איתו לאנימיס הראשון, פסטיבל אנימיס הראשון שהיה בשנת 2000, ומישהו גנב לי את זה. מה? כן, מישהו גנב לי את החלטה. זה מה שנשאר לי זה רק השקפים האלה, כאילו, הסריקות האלה. ופה אתם יכולים לראות, אתה באמת חיצב, גם זה לא שלא היה קל, אז אמרתי, אוקיי, עכשיו באמת תספוק יותר משוגעת ממה שהייתה לו פעם. גם היה חיצב יותר, ככה סיפור קצת מנגאי יותר עם העיניים, אז באמת התחיל גם פוקימון וכל אלה להיכנס לארץ, המנגה והאנימה התחיל להיכנס חזק מאוד, דבר שאני אף לא הצלחתי ממש להיכנס לאנימה, ומנגה אני מתנצל, אבל לא הצלחתי ממש, והנה התחלתי לעשות את הדבר הזה, ואתם יכולים לראות את הדמות הרבה יותר מוקצנות, יכולים לראות את... זה בשם ירון, זה מה שהפכתי אותו לגמרי לאיזה יצור, את עידו הרוקר, הפכתי ממש למין, כן, עשיתי חלק צילומים כאלה יותר מפורטים וכאלה, דברים מאוד מאוד ככה מודרניים, אם זאת האישה, אז כן, האישה, הפכתי אותה, זאת אומרת, לקחתי את סיוון והפכתי אותה לאתיופ, כן, זה גם כן היה, הפכתי את זה יותר דייברס, כמו שקוראים, ועשיתי לה אסטרות והכל. עכשיו הייתה בעיה אחת עם הדירקטור, וגם עשיתי עם זה אחרי זה הארי פוטר, כן, עשיתי בסגנון הזה של הזבן, מה שקראתי זבן המהפכה, עשיתי ספר שלם, כאילו פוסט דווקא פחות, כבר היה נרקעת עם זה, עשיתי ספר של הארי, כאילו, זבן לא חשב המתחיל, זה היה דווקא, אתה יודע, זה דווקא היה קומיקס שהשקעתי בו ממש עמור והכל,
בעיה אחת קטנה הייתה עם כל המהלך הזה, שמו אותו נורא, שמו אותו, עשיתי פעם, כן, איזה סגר, עשיתי פעם סגר, וזה ממש יצא, ממש הקורסים שמראים לנו, פשוט שמו לי את הדבר הזה, אז לאט לאט חזרתי אחורה, אבל מי שלא עזרתי אחורה, זה סיוון, ששארתי אותה אתיופית, והאמת שלאט לאט כל הזמן גולשים... בנוסף לסיוון המקורית. כן, כן, יש עכשיו שניים, שתי סיוון, סיוון, סיוון ויש האישה. שהיא הבחורה הזאת, הרוחנית, בחורה שאוהבת ככה דברים רוחניים, קריסטליים ושטויות האלה, כן? אז זה באמת מהפכה של כשלה, אבל לפחות לאט לאט דברים מתוכה חדרו, כן, נראו למשל זאת יוסף, כן, את יוסף אני אראה לכם לגמרי, כן, כל מיני דברים שניסים להכניס, בסוף זה, האמת שאפשר, כן, אני אראה פשוט, פשוט לסוף לאחורה. עכשיו, כל התעסקות עם מנגה, גם עם מנגה והיה נמנה, חייב לך, אני צריך לראות למשל, עשיתי קומיקס על פוקימון, וזה היה גם התעסקות שאני, האמת, מה זה איפה? איפה? לא מבין את הסדר שעשיתי לעצמי פה. הקטע של מנגה והיה נמנה, באמת אצלי, אני חייב להגיד שאני מאוד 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 מתקשה עם זה, כאילו, אני חושב שבהמשך יש גם כמה קומיקסים שניסיתי לעשות ממש בצורת מנגה, אבל זה תמיד, תמיד קשה לי, זה נראה סגנון שמאוד כזה דורש לך המון דיוק והמון, אפילו לפעמים יותר יפה מאשר דיבורי על מצד אחד, מצד שני להתפרע לגמרי בפרצופים ודברים כאלה. אז זה אוקיי, זה מתוך האגדה של ספיין, כן, האגדה של ספיין, גם כן, זה גם החסמר, שזה קומיקס שעשיתי, באמת באיזשהו שעה, לא שמתם לב לזה, אבל אני לא, אין לי פה את ה, אין לי פה נקודה שבדיוק קרה. זה קרה הרבה שחזרתי מאמריקה, בשנת 90, וזה המעבר למחשב. תכף אנחנו בעצם, כן, המעבר לצבוע למחשב. וגם זה היה דבר, כאילו, לפעמים אני מקשיב לקוראים שלי, לפעמים לא. כל מה שקשור למהפכה, הקשבתי וחזרתי אחורה לדמות מקוריות. לצביעה למחשב לא הקשבתי, כי אין מה לעשות, זה כל כך נוח, שבעצם יש לי עד היום מגירות של טושים שקניתי לפני 20 שנה. פשוט לא גמרתי אותם עד היום, כי ברגע שאתה עברתי למחשב, יש שני יתרונות דודים לצבוע במחשב, אבל יש לנו כל האנדו, כן, כל האנדו, כל הטכניקה, הכל הרבה יותר צביעה של משטחים, כל הדברים האלה, זה... מצד שני, מה שקורה יותר טוב במחשב, זה יכול להיות מישהו אחר לצבוע. זה היתרון הכי גדול. זה נותן לי אפשרות לעבוד, כן, לפנות זמן, לעשות גם דברים אחרים. אז האמת שהיום כל ציור שאני עושה, איך אתם תראו את זה, הנה, יש פה את מים סגנון מנגה. מים סגנון מנגה. לראות, כן? יש לנו פה, אם אתם יכולים לראות את ההתפתחות של ספיין, באמת פה, אתם יכולים לראות פה את החבר הראשוני, זה הענק הראשונה של הפעולות, שראיתם אותם סוגם בפוסטר שם, כן, ואגב, אחרי זמן השנייה, זה הייתה מאיה וג'ין ג'י, לא יודע, יותר ניר וזעפני, זה דמות לפני, זה השבע הרצאה לפני עצמה, ופה זה הענק השלישית, שזה גיל מגילי, רוקר, עידו הרוקר, הרצל הארס, שזה פשוט דמות שהוא צבא, בפירוש כי היה בשנות 90 את האופנת הארסים הזאת שכל הזמן נחצו עליי, החברים של הארס. עכשיו, גם בבנות התעצבנו שיש רק דמות של מאיה החתיכה, ואין דמות מקבילה לבנות. אז הצלתי את גולן, כן? הרבה מהדמויות שלי נוצרות בגלל דרישות של קהל או חוסרים שאני מזהה. עכשיו, כמובן שזיו, שהוא אחד מהדמויות הלהט"ביות, הראשונות של הקומיקס בישראל, שהוא באמת התחיל את הקריירה שלו בזבנג אחד, יצא מהארון כאילו בספר, זבנג אחד, שהוא ספר כזה פריקוול, כן, פריקוול של זבנג, אבל הוא קיבל, זאת אומרת, במשך הזמן, בגלל שהקהילה, כן, של הלהט"ב נהייתה יותר טוב קולנית, אתה רואה סתם, בשביל הלהט"ב לא היה אישו בכלל, אבל הקהילה נהייתה יותר קולנית, אז הייתי צריך לצבא להיות שר בברות, ועשיתי אותו קצת יותר כזה outverted. לא יודע אם זה נכון או לא, אני צריך אולי, יש עכשיו, תכף נגיע לזה, עוד דמויות שנדבר עליהן, שאני כאילו, אני חושב שזה היה קצת מהלך לא כל כך נכון מבחינתי, אבל הנה למשל האישה, נדברים אותה פה, הנה זאת סיוון, כן, שהיא שמה בבורה די רגילה, הנה האישה שאוהבת את כל יותר מרוחמים, יש את סתיו שהיא משהו גותית, שזה באמת צורך שראיתי, זה היה במה, כמו, בשיא ימי, זאת אומרת, היא התחילה כתגובה לאביב גפן, כן, וזה כל הסתיו, אחרי זה היא שוכללה ליותר מכפת אימו,
טוב, זה דמות שאני בקושי משתמש בשרון, וזה רון הקרצייה, שזה מבוסס על אסיסטנט שלי, זה הקרצייה. הוא נורא ביקש שאני אעשה עליו דמות, עשיתי עליו דמות. אוקיי, שנת 2004 שנה דרמטית, זו שנה שגם פיתרו אותי במערב, כי היה לכל הטריד הרי גוסס, גוסס וגוסס וגוסס, אז רצו לפטר אותי במערב. למה לפטר אותי? כי רצו להעביר אותי משכיר לפרילנס. אז אני צריך שלושה חודשים, לא לעשות כלום. בשלושה חודשים אסור להעסיק אותך. אסור להעסיק אותך במערב. אז אני אומר, שלושה חודשים, יש שלושה חודשים זמן, אז אני, מה אפשר לעשות בזמן? נקי עיתון. ואז הלכתי וחיפשתי מישהו שיוציא עיתון שהוא פה לא קורא, עיתון ספק. ב-2004 יצא העיתון הראשון, יצא בהוצאת, הוצאה של בחור בשם, ואני נשבע שצריכות קוראים לו שמעון שמעוני. זו הייתה הוצאה של, הוציאה עיתון בשם ראש צעיר, עיתון ילדים ממש די ככה פשוט, וזהו, הוא הסכים להוציא לי את העיתון, ויצא באמת איזה 40 גיליונות אצלו, עד שהוא החליט לפרוש, ואז היו. אבל בעיתון הזה היה את, שם באמת היה מה שקראתי ספג מנגה, אבל לקחתי ממש מספיק כוח לצייר ספג בסגנון מנגה. זה ממש היה, שברתי, כמו שרואים פה, שרואים את הסבל שלי, רואים את הסבל, רואים את הסבל. עשיתי אירוע השקה מאוד מאוד מפואר לעיתון בבית אריאלה. היה שם אני מודרשת, אולי אורבך זל, גילי מרוז, קישקה, קובי מחה. זה היה אירוע מאוד מאוד מושקע. שבאותו חודש לא יצא עיתון צבאי, זה היה כל כך משלט. אוקיי, זה העיתון. כן, אתה יכול לראות את ה... באמת, הוא גם כן. עכשיו, עיתון זה הרבה יותר טוב, כי אתה יכול להתעסק עם אקטואליה, כן? למשל, עיתון על ההתפתחות. עיתון זה הרבה יותר מתאים לצבאי, כי צבאי באמת הוא צריך להיות... גם כן, ננסה כל הזמן את הקטע של המנגה, של זה. הנה, מלחמת מפרץ, רואים את חסן נסראללה, זה אחד הפתיחות הגדולות שלי, אני מאוד גאה, חסן נסראללה. הנה, זה איך קוראים להם, עשיתי להם עוד פעם, אראל סקאט וספג, אראל סקאט ואראל מויאל גם כן. הנה, פה עשיתי קומיקס, לא מאוד צנזרתי לכם, עשיתי מה שקוראים לו ספאם, שזה היה קומיקס ספג, איך קוראים לזה? איך קוראים לזה? נו, שמשנו כל הזמן. סתרנים, אוקיי, אז זה ספאם, וזה היה הירום והכל וכל הפנטזיה שלכם היה זה, וזה היה בחוברת שהייתי מתעסקן מההתנתקות. אוקיי, בואו נראה לכם עכשיו איך אני עבדתי, כן? דבר ראשון, זה היה הדבר היחידי שלא השתנה בכל השנים שאני עובד, מחברת סקיצות, אוקיי? פה אני כותב לרעיונות, הכל. אחר כך אני מפזר את הטקסט על דף. יש תעלה עכשיו? מה? יש תעלה עכשיו? מה זה? הרבה סקיזות, נתן לדעת לך עכשיו. לא, לא, יש לי אותם, אבל מה, אתה רוצה לתנור אותה גם? לא, אני רוצה לתנור אותה, עוד. לא, זה מה קורה, מחברת, זה מאוד משעמם, זה מחברת צהובה כזו עם שורות וזה. עיוורון, אוקיי, זה אני עובר על זה בעת, מוסיף למלונים, צובע, כן? שולח לצבור. אוקיי? זה המיטב של העשור השני, ממשיך עם העיתון. העיתון עבר דירה להוצאת, אחרי שהפרש, שמעון שמעון פרש לגמלאות, אמרתי להוצאה ציבי, ציבי גם אוכל המשיך, אני גיון 100, הגעתי גיון 100. ציבי, פה עוד 12, רואה? פה כבר אני אתנות עוד פעם, אוקיי, עכשיו. עכשיו הגיעה התקופה מאוד חשובה בזבנג. רואים בזבנג, רואים בזבנג, הדמויות נשארו אותו גיל כל הזמן. ג'ינג'י היה ממלחמת המפרץ. ממלחמת לבנון השנייה, התנתקו, טיפה ראשונה, טיפה שנייה. כל הזמן הם היו, לא יודעים. עכשיו, יום אחד החלטתי לעשות עוד פעם לעשות ניסיון, ספג הדור החדש. אבל יצרתי את הדמויות האלה, מה שמיוחד בדמויות האלה, שהם בעצם, מה שעשיתי, שיחקתי עם הזמן, כן? מה שעשיתי, שיחקתי עם הזמן. אמרתי, אוקיי, עכשיו, אלף שנים שם הקיץ ואז באמת הדמויות היו בנות 15-16. ופתאום עכשיו הזמן התחיל לרוץ, ולחבר'ה האלה, נראו, זה גל, זה ג'ינג'י, שהג'ינג'י התחתן דווקא עם סיגל, דווקא שיהיה מעניין, וסתם הייתה נורא להיסטוריה, כי יש הרבה אנשים מתים. יש פה הרעה של יוסף, כל ההתחתנות, אין לך כן התחתנות. כל העניין הזה פה, עכשיו זה... זאת הבת של גל, זאת גל, הוא נגל, והיא הבת של ג'ינג'י וזה. זאת מנגלית, שהיא אוהבת מנגה. יש פה מיני טיפוסים פה, זה הבת של אשר יוסף, שהיא דרך אגב גם מלהט"בית, ואתם רואים, היא דווקא נורמלית, כן, היא ככה לא כל כך מוקצנת כמו זה. טבעונית כמובן, יש אחד ששומע
עם הפרעות קשב וריכוז, יש כל מיני יצורים כאלה, שגם כן אחר כך זה הכל השתנה, והנה יצא ג'ינג'י, ירון היה מיליונר, התחתן עם הייטק, התחתן עם מאיה, ויש שני ילדים, בקיצור, זה מה שככה זבן נראה, בכל זה כל הבלגן הזה, זה זבן בעצם עכשיו, מה שקרה, ששוב, מה קרה? לא אהבו את זה. לא אהבו את זה. דבר אבל לא חזרתי אחורה, אמרתי מה שעשיתי, כל הצור אחורה עשיתי Clash of the Worlds, כן? מה שקורה היום בזבן, שיש את כולם. יש בזבן גם את, נגיד, את גל הבת וגם את גל הבן, כן? אבל יש את ג'ינג'י, יש גם ההורים שלה, כן? יש מאיה המבוגרת ומאיה הצעירה, יש את ירונה, ירונה זה, כן, יש... האמת, וזה די טבעי, כי סך הכל בסך הכל כל הדיבים נתקעים לגל ה... כן? גל ה... גל גל ה... המבוגר, גל הצעיר, כן, יש כל הזמן את הדברים האלה, הכל עם ירון המבוגר. בקיצור, יש כל האפשרויות. עכשיו, בדיוק השבוע, מרים לנוער, בזמן עדיין מופיע כאן מורים לנוער, עשיתי סיפור על ג'ינג'י, האבא והבת שלו גל. כי זה הכי מתאים, הם יהיו הכי מתאימים לסיפור שעשיתי שם. אז פשוט יש פה מגוון אדיר של דמויות, ודון זבן, עדיין, צ'אר דון זבן עבר דירה עוד פעם. כי גם צידלין, החליטו שהם מפסיקים בעצם להתעסק עם... לא, לא רצה להוציא את זה יותר, אז הלכתי לאצבעון, לאותו אצבעון, עוד מוסד ישראלי, שבתי מאוד מאוד מאוד, ועכשיו הייתו יוצא באותו אצבעון, יש הוצאה שמעורך מתמחה בהוצאת עיוני ילדים, אז אני ככה בא איתו, וזה פרוטל יוצא שני עיתונים, וזה, יש לכם גור החוץ כאן את המתקדם המינים, ובואו נראה, עוד דבר אחד יש לי יותר תשופה מושתף, כן, יש לך לראות את זה של זה, בואו נראה, נקווה שזה יעבוד פה. מה זה? רגע, אני כבר נראה פשוט לראות את זה. זה אמור להיות סופו, כן. איך אתם אמור להפעיל אותו, מישהו יודע? אין תקלות בבאסינג סט. אין תקלות בבאסינג סט. טוב, אין מישהו שאלות. אולי תחיל את הקובץ המקורי משהו. כן. זה קשר לרדה, יש לו שתי אלוהים על צבע שיער שמשם שלה, אני לא זוכר את השם שלה. או סיגל, כן. סיגל, כן. מאיפה המפשוט מהצבע הזה הגיע לי? כל מי שחשב לדבר על זה. לא יודע, יכול להיות, אני אעשה שיער. לא, אה, איפה נעשה סיימן? גם וגם. אבל אני חושב שהיה איזו דמות מאוד זוטרת שהוציאה ו... אני אנסה לו לפתר מצגת להמדיס אותי על סמור, שם שאולי אני... לא יעזור, חושבת. ואני חושב שהיה איזו דמות, איזה קומיקס ממש, איזה... דיסי ניסו לעשות איזה ענק ירוק, בלי אפילו זכויות יוצרים, ואז הם עשו, נתנו לו את התכונה הזאת, שהוא מחליט את הצבע, הוא הופך לענק ירוק כל פעם בצבע לפי המצב. משהו כזה, ואז מזה איכשהו כנראה הגיע הרעיון. כן, אבל, אבל זה היה פשוט בסיפור, משהו גרון, אני יודע. אבל זה נורא התאים לה, כן? כי בגלל שהיא בחורה, שאף אחד לא מסתירה את הרגשות שלה, הרי כנות. יש קטע לדבר קצת צודק. לא רק פמיניסטית, היא אקטיביסטית בהמון נושאים. כן, כן, עכשיו, כן, אקטיביסטית בהרבה נושאים, גם עכשיו גם, גם סופר עם שמאלנים כמובן, והסתבכתי בגללה בקטע הזה, כאילו, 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 איך אתה ממשיך להיות מורכן לבית שלנו? האמת, זו שאלה מעולה. מדהירות. קטע שאני לא ממש... היום, אתם יודעים מורכן, עד לפני 5 שנים זה היה לא בעיה בכלל. אתם מסתכל על עוד 2, כל התקשורת גם מכוונת לנוער. היום הנוער מפוזר במיליון מקומות. אתה לא מוצא כלום, אתה שומע על איזה אליל, מישהו, איזה יוטיובר, מאוד מוזר, בפעם ראשונה שזה קורה לי. אלא אם כן זה מעתיק את זה בלי הסרטון לפעמים, זה קורה. אנחנו נותנים לו את הקישור לסרטון המקורי. בואו נעשה להביא את זה מהתכנון. יש לך את הקובץ הזה? זה קובץ לאינטרנט? לא. יש לך את הקובץ הזה? יש לי אישית לדור, זה מיליון הצעות אחרות שעשיתי מהסרטונים האלה.
יכול להיות שזה שם. אבל כמו שאני אומר, שלעשות את ה... להתארגן היום זה מאוד מסובך. אז כל פעם שאני תופס את זה בן נוער, אני רוצה לחקור אותו. בעיקר היום אין לי בן נוער בבית, כאילו, הבת הכי קטנה שלי בת 22. אין לך לא כל כך דתיים. דתיים, אבל זה נכון. דתיים זה שאלה מצוינת. ניסיתי להכניס דתיים. היה שי דעצניה. אתה מכיר דתיים שמסתובבים עם חילונים, מתערבבים? יוניסטים, ערבים. בערבים אין. אתה לא מכיר. זה חסר לי. אני חייב לך שאני מכיר את הציבור הזה דווקא. אז עשינו מיסה דתית. כן. אני לא עוזר, אני מתקשה. קשה. אלף, אני מרגיש היום שאני מדבר כל הצנזורה שעושיתי לי, אני כבר מרגיש שאני עושה כל דתית. אבל... אבל זה לא הבעיה של היישובים, זה לא... מה? כן, לא, זה... זה נשמע, זה משאיר את שער הרבה עבודה, לא? הוא צריך תמיד טוב. אבל אני באמת ניסיתי כבר פעם להכניס את חברתי, בכל שהייתה לי היכרות עם המגזר ככה די טובה, יש לי חברים הרבה, עבדתי באותיות הרי, אז אני מעביר שקופית. זה לא רק שקופית. וזה דבר מאוד מאוד מאוד, זה מהפכה מאוד גדולה. אייפד פרו זה המכשיר שחיכיתי לו כל חיי, כן? כל חיי חיכיתי למכשיר הזה של אייפד, אני רוצה לראות דווקא עמוד קומיקס, לא... הנה, אני יכול לראות את העמוד הזה, איפה זה נעלם? אבל תסכים שאתה עדיין עושה במחבר? רק תסכים את הרעיוניות. ככה אני מתחיל, אני מצייר דבר ראשון, אני מצייר את ה... ככה, בקווים כלליים. אחרי זה אני ממש ממקם אותם, ואז אני מתחיל לעשות עוד שלב של עיקרון, שזה יותר להאבד אותם, יותר לעשות להם, כן, לתפוס את הצורה וכל זה. זה באמת במחשב, זה דברים שאתה יכול לעשות, זה לקרוא לזה נהיין לכוחות על, כן, הדבר הזה, על אייפד פרו. ממש, כל מי שמצייר בזה, ממליץ אייפד פרו עם פרוקריאט, מהפכה אמיתית, מהפכה אמיתית. אני יכול לצייר בכל מקום, אני יושב בכל זה, וממליץ עם אפל פנסיל, דרך אגב, בדיוק אתמול, הקבע שלי אכלה את האייפד פנסיל. אז תיזהרו, שמרווים. נכון. אבל לפני זה, אוקיי? אז זה, אם עכשיו אני עושה את השלב הבא, שזה השלב של האינקים, כן, של הדיו, שזה עוד שכבה בדבר הזה. אז זה כל כך נוח לציין, זה רגיש בלחץ והכל. אוקיי? אני מבין שזורקים אותנו מפה באכזריות. אז אני מודה לכם שהייתם,